כן, משורי הרמב"ן שלום קולטו, ואני חושב שאין כמעט מישהו שכתב שירה שמתכתבת עם המזרח ומישהו מזכיר אותה, ואנחנו על הצלילים של אנטה עומרי. אני רוצה לקרוא לכם שיר של מתי, בין אום כולתום לבין אמי. אמא שלי מדברת עם סבתי בשפה העיראקית, התפולה בשפה העברית מערבית, אבל כשהיא באה הביתה היא מבקשת שאסגור את שירת המקלפון ושאשים מוזיקה אחרת כדי שלא ידעו מי אנחנו. אני מאוד אוהב את השיר הזה מכיוון שאני חייתי בבית שהכללים שלו היו הפוכים. השיר של אום כולתום ששודר ביום חמישי ראשון של כל חודש היה הדבר שגרם לרדיו הגדול של אבא שלי לעבוד שעות נוספות. זה שיר שגרם לנו שמחה גדולה, אולי בגלל שבאתי לפה בתור כתינוק בן שנתיים וכבר לא הייתי בכל המלחמות שהיו, כן מוזיקה מזרחית ולא מוזיקה מזרחית. אני מאוד מאוד אהבתי אותה, כתבתי עליה כמה שירים. אני אקרא, כתבתי שיר עליה שאני שומע אותה בצבא, וכתבתי שיר עליה שהיא הייתה תלויה ליד תמונה של דוד בן גוריון בבית קפה של יד המעברה, ואני הייתי בטוח שאם תולים תמונה של גבר ואישה אז הם בטח חתן וכלה. וכשעברנו אחר כך לשכונה של מפוני מעברות ואמרו לנו שנבוא יום אחד לבושים יפה, כי עומדת להגיע אימא של המורה גאולה. גאולה הייתה מורה של א' ראשונה, אני הייתי בא' שנייה. גאולה הייתה ביתו של דוד בן גוריון, גאולה בן אליעזר. ומה רבה הייתה אכזבתי שבמקום האישה הגדולה מן החלומות מגיעה פה לבן גוריון, אישה קופצנית, וכל הבית צחק עליי על העניין הזה. אני מבקש לקרוא שני שירים. אחד נקרא מזרח, והשני ישיר מתוך ספר חדש, שיהיה תשובה קצת מאוחרת לשיר, הצד השני של אותו ירח שנקרא מקופו. מזרח. מזרח הוא הכתר שהניח מוחמד אבדולוהאב על ראשה של קליאופטרה, ומטפחת הקוקאין שרציתי לגנוב מאום כולתום יחד עם 40 השודדים של עלי בבא, וחלקיק גרגיר חומוס בבור פוטנציאל אינסופי של צלחת חינה, הוא ארכיטקטורה של עובי השפה מעל שפתיו של סבא שהסתיר בשום החיונים את בקבוק הערק מעיני המעופפות של סבתא. מזרח הוא אדם המבעיר בטן של רקדנית, הוא העורקים בעלי לא נראה שצמח על הדקל ששתלו הוריי על שפת החידקל, הוא הרווח שבין תפדל לסחתן. מזרח הוא הרגע ואפשר להגיד למישהי, אני רוצה להתחבא בתוך שירי, וכשתשירי אותו אוכל לנשק את פיך ולדעת שאלה שירות של המשורר הפרסי אומהרה. מזרח הוא המזוודה של מחמוד דרוויש, הוא ליטוף השוט של בדואי על גב סוסתו בדהרה מסיני לסהרה. מזרח הוא המקום ממנו זורחת בכל בוקר השמש. ועכשיו, עוד פעם השיר של מתי, ומיד אחריו השיר שלי. אמא שלי, כותב מתי, מדברת עם סבתי בשפה העיראקית, התפולה בשפה העברית מערבית. אבל כשהיא באה הביתה, היא מבקשת שיסגור את שירת אום כולתום ושאשים מוזיקה אחרת כדי שלא ידעו מי אנחנו. לנו הייתה שכנה שעלתה עולה חדשה מרוסיה בשכונה של מפוני מעברות. יום אחד היא דפקה בדלת, אמרה לאבא שלי את מה שאני אספר בשיר הזה. ההפי אנד של השיר שבסוף היא הייתה מגיעה באותם ימי חמישי לשמוע את הזמרת הגדולה מהחלומות יחד איתנו. לבת שלה קראו לילי והשיר נקרא לילי או לילה. אתה יודע, אמרה השכנה הרוסייה לאבי, אום כולתום הזאת שאתה שומע בקולי קולות אמרה שתבוא לשיר בתל אביב אחרי שעבדולה צריך לכבוש אותה. עמדתי לידו ובמוחי בן השבע התרוצצה דילמה, האם אני בעד הבלונד ועיני הטורקיז של האישה שהייתה גם אמא של לילי שאותה הכתרתי בלבי למלכת היופי של שכונת מפוני המעברות, או בעד הזמרת שרצתה לחיות בעיני הלילה ולקרוא לשמש בוי בוי. אנחנו, יצאו המילים מספתי אבי, אוהבים אותה, ובעיניו ראיתי שחלם לומר,
אם זה נכון, אז יאללה נאצר, בוא, אפילו לדקה, שמור לי מקום בשורה הראשונה, ואל תיתן לי להפסיד את השנייה.